Ash, am I? דקה, אני מזמין אותך לקבוצה שם, ו... יאללה, רצים. מטר, אתה שומע אותי, תגיד להם מה, תסדר את ההרכב, תגיד איפה מי ומה ולמה. קדימה. מי זה? דבר בשם. שמות. האדם זה שם, קיבלתי. אני בשמאל, רם בצד ימין, שם היא CF, אני ואדם CM. קיבלתם? זה מה שמטר שם. אצלי בגלל, שלח לי בפרטי. תקשיב, אי אפשר לשמוע אותו, הוא שומע אותנו. אין לו מיקרופון כרגע. כאן, אני מזמין אותך שם עכשיו, הזמנתי את אדם. אם הוא לא רושם את השם שלך, אז כן. אורן שם. תקשיב, שהכי זה בסקנים! שם היא שלחתי. מספר לא, מספר לא. רק הענון האזרחי. זה הכל, כל השאר תכנס למה שאתה רוצה. אוקיי, רגע. לא הבנתי מטר. מחדש. אני שמאל. רם ימין. אתה מעדיף להיות שוער או מחוץ לשער, דן? זו השאלה של מטר. רם, לך ל-W או NCF. אדם, בוא כנס RCN, זה הכל. דן דיל. מטר, אחי. רגע, נשאל את מטר. מטר, מה ש... תשאלו אותו, דברו איתו. הוא אמר CIM, אחי. זהו, אתה תהיה יותר מהר, רם. יותר מהיר, סליחה. שם טלפון על שקט. מטר איני. הלאה, אדם כנס. טוב, שידור פועל כרגע. אנחנו נגד אחת הקבוצות הכי חזקות שיש בכללי ב-FCC. למה זה אין שכל? ארטן סול אחי? אוקיי. תקשיבו, ארטן סול אחי, קבוצה חזקה. אם אתם תתחילו לדבר ותעשו שטויות, אנחנו נקבל בראש. צריכים להיות מרוכזים בשקט, והכי חשוב ליהנות, כי זה לא קבוצה שלנו כרגע, זה לא מעניין. אבל בסך הכל, זה הכל. לא, לא, הוא RCM אחי, הכל בסדר. לא יודע, לא חשבתי לב, קפץ כמה, אני לא ראיתי. צריך שתשבור להם את הרגליים, זה מה שאני צריך, אדם. מטר, שתהיה בריא, רשמת את זה בצ'אט. הפוך גוטה, הפוך, הר אחד, לא אל אחד. ושאל אותם רגע על המדים, כי לבן, ויש לך פה לבן ויש לך צבע שחור, אז... אני רואה שכבר התחלת לעשות סטרצ'ינג, אז לא משנה. רם, יש לך מיקרופון? אתה חי? The game session is no longer available? מה? מה? רשום שזה התחיל, מה קורה פה? אז תעשו בק, תעשו בק. זה היה באג.
זה משתנה, אדמור, זה משתנה, כי יש אינטרנט לא הכי חזק. לא, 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 אני מדבר על השידור, אחי. אדמור אמר שרואים בהתחלה טוב, ואז לא ראו ממש טוב, כאילו באיכות, כוונה. אורן, כנס, אחי. יופי, יאללה מטר. בואנה, עוד שתי דקות אם הם לא נכנסים, קיבלנו טכני, זה שלוש נקודות מארדד סול. הייתי שמח איזה הקורא. שיהיו קטנונים, זה ממך את הקבוצה הכי חזקה ב-FCC, זה אומר לי קטנוני, אני רוצה שלוש נקודות. לא שיחקת נגדם, אני מבין. נו, מה היה איתם? מה, הם מפגרים? והם לא 50 ולא 60, מקום ראשון שני, אחי. שיט, פתאום עשיתי קליט אותו. כמו לשלח, לחכות למשהו מהדואר שאתה מזמין לאיביי. מטר, יש עדכון למה זה לא הולך? אתה מדבר איתם? הם יזמינו, אוקיי. אורן, רק תביא למטר את הקפטן. זה לתוך שנייה יכול לשנות את זה, מה הבעיה? אוקיי, רגע, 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 אז האם זה קרה? בואו נראה. תודה רבה, חברים, בהצלחה. דן, מטר אמר לי שהוא עשה כן עם הראש. שאמר לו שישים לשולוק ה-CDM, הוא לא יכול לענות אותו, אז הוא עשה כן עם הראש. כן. בהצלחה. לאט, לא למהר, לאט, עדיף שלאט. אוקיי, אז זה מהר. הם 11, שש? כולם ממני, כן, לרוב כן. גם אתה עכשיו, רואינים. יופי. מעולה. אופי! לא, אליי, מתי? הפוך! הפוך, גוטה! אוף, איזה מלך. יאללה, יאללה רם, עוד רוב. Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on. It was a bad ball, as it turned out.
good contest between these two as they jostle for possession. No, no. Kach. Owen. No, חזק מדי, שיט, לא צריך לשלט. קדימה, קדימה. יש, יש, אפשר לבעוט בבקשה, בבקשה תנו לי לבעוט, בבקשה תנו לי לבעוט, בבקשה תנו לי לבעוט. יו, פאק! יש להם שוער קסטום, לא ידעתי. חלתי במה זה, מה? גול. טוב, דנה, נכון, יש לנו דנט בשער. לא יודע, מזדהן בתחת. סבבה. אגב, אורן, יש פה חוק, אתה יודע, יופי. אסור לעמוד בקו. אסור לעמוד בקו חופשית. אני בא, אני בחוץ, שימו לב. מה אני מרים? משתדל לכם. He knows the game. He had a sixth sense there to get to the right position and nick the ball. Oi, oi, oi. Goalkeeper. It's his ball. Bravo Hernandez. Oh. Vandenberg, that will help ease the pressure. אל תדאג, בינתיים הולך טוב, יאללה. יאללה. ניסיתי להסתובב להביא לשם, כן. סבא, הם אין לי חזר, יש לו אין לי חזר. שיש, שיש, קדימה, קדימה, קדימה. עזוב שטויות, עזוב, עזוב. היי, גדול! איזה החמצה! אל תעבירו, תנו להם לראות, תנו להם לראות! כן, בטח, הם רואים מישהו עם אפרו כזה גדול, איך הוא הצליח להכם? לקבל לתוך השאר. אנחנו נותנים להם פייט לא אבל לא קל גם, הם לא ציפו לזה נראה לי. איי איי איי. כן, לראות, לראות בלי אדום ובלי פנדל בכוונה. תן לכולם להתמקם אחי, הכל טוב. חדש אחי, אחי Bravo Hernandez. Opportunity now. Very good. טוב מאוד. תקשיב, שם אתה היחידי בחוץ, סבבה? רק שם היא בחוץ. כולם מפנים. מה? איי, זה מגעיל. תשמעו, רק מקרן אם שמו לנו גול, אנחנו בסדר, אפשר להגיד ככה. So the first goal, it's 1-0. This is going to be a throw. It's Bravo Hernandez.
יופי. Two oohs around the crowd for a 3-minute add-on, which is what we're going to get for added time. Well, no! Defending and they've cut the pass shit out there. And maybe that will ease the pressure. And a slide tackle, very successfully done. Well, the referee has signaled... אבל CF, ה-CF זה לא בדיוק אמצע אחי, זה כמו CIM סטרייקר, אתה מבין? Kickoff here for the second half. Matrick. Adam. לא, לא אחי, הם לא מפגרים. אל תעשה דברים מפגרים, הם קולטים את זה. That's a cross the field to try and switch the play. Family. Brilliant team play this with the passing, the movement off the ball to make no, the no, no. possible. He's put it out. It's gone out. Adam, סליחה, רם. כן, הייתי, אבל הייתי לחוץ. Sorry. קדימה, קדימה. שואו! שמישהו אחר ירים, לא להביא לי. לא יודע, תרים אותו בעצמך אם אתה רוצה להביא. איי איי איי. פוו! מה דן? שמאלה, תראו אותנו שמאלה, ימינה Possession squandered, really. Kept it low with the cross. Well, the goalkeeper will hope that it stays like that throughout the game. Oh, he's totally done the defender. It's a neat pass. Now the shot! כפה עליכם, די. בואו נתחכם, תעשו טובה. 1-0, הכל נמצא פה לשינוי, כולה דקה 64, מעניין לי את הביצה כרגע הגובה. יופי דן. אדם. שיט. הם חוסמים אותי אישית, כן, הם יש שם מישהו עליי. מה? מה כן המכוער הזה? צריך לזהר. אני לא יודע אם אפשר לעמוד בקו או לא פה, אבל... לא, דן, לא! יופי. תראה איפה פנו, ירוק.
הנה, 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 הנה. יופי, יופי, שמיים. יופי. איי. שימו למה אתם עושים, לפעול לאט, לא למהר, לא למהר, רם, לא למהר. נורא ראשון שני. לא, אוי אוי. יש. איי, נכון, יש את שמיים, פאוור, פאק, שמיים! למה לא אמרת לי? לא, חייבים פה 1-0, 1-1 לעשות לי. Trying to stretch the opposition, using the wider areas here. He's pointing for the free kick. אתה רואה אם היית חבר WRM, היית יכול להגיע לזה בשנייה אחי, אם היית ערף. Let's have another glance at that save. Oh, that is wonderful stuff. לא יודע אחי. Chugs. יופי, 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 יאללה, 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 קדימה. יואו! טוב מאוד, טוב מאוד, שמי. תביאו למטר להרים, תביאו למטר, למטר, למטר. I think there's a split in the fans. They're all roaring, Alan, but some of them probably roaring to defend Yofi. This 1-0 lead, and some roaring for the attackers to add to it. No, die, die. Tell us, heck. I know, but tell us, heck. We're going to go to the end. No, die, come on. The flag was up for offside. Turn over there that we can expect. Oh, he's through. Here's the shot. Oh, it's a work by the keeper. לא מגיע להם, תקשיב, אנחנו שיחקנו ממש טוב. נו, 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 רני! בטח. צהובים, אדומים, הכל. עונש. כן, לא יודע, אחי. אסור, אסור. נכון, נכון, אני בהרגל. אתה רואה, כולם לחצים לך, כולם בטח שם צועקים אצלם הפרטי. עזיין, עזיין! רוץ, רם, רוץ, רוץ, רוץ! אחי, אתה רציני. תביא לו שחקן שלך מטר ותרים עד הסוף, תביא לו שחקן שלך. בוא נוציא פה גול כבוד פחות. לא להעביר אליי, להעביר למטר. Yes! It's a goal! There's going to be quite a finish now, Alan. That's only one behind now. Well, they're making a good fist of it. And
they've got the momentum. You fancy them now. Okay. Well, is that too little, too late? I don't know. There's still time left here for an equalizer. הם מעבירים זמן, אני לא מבין, זה עצור. שרמו אותו. די, למה אחורה? אם היית מביא השעות קדימה, היינו יכולים לעשות פה קטנה עכשיו. כן. כן. אז אני צריך להקיע את המדינות. אז שמטרי שואל אותם, אני אין לי ממש גישה אליהם, אבל שימו לב מה מטרה שם, תקשיבו. ענקיים, בחצי קלאץ' מול ארט, שתבינו שהיינו עם 11 שחקנים, אם אני לא טועה, הפסדנו להם 5-1, משהו כזה, אם לא 5-0, 4-0. שימו, תהיו בעניין כאילו. חצי קלאץ' עם שחקנים שעוד לא חוברים עד הסוף. הנה, מטר רושם לי, קיבלנו מהם 4-1 עם אלכס, זגורי וכל הגבדים אחי, וקיבלנו 4-1. יצאנו אחי, החזקנו אותם במעבצים, הכל טוב. האמת שכן, פשוט לא התחברנו אחד. מטר, שאל אותם אם רוצים ידידות. רגע, לא נראה לי שממשיכים פה בכלל. חברים, עוברים לישראל ארמי, הלו, הלו, עוברים לישראל ארמי. ראשון. יש לנו, אחרי אנחנו עושים ידידות נגד פאמיקום, אוקיי? כן, אבל אחרי אנחנו צריכים להוכיח את עצמנו. אוקיי, שנייה, אני אדבר עם אסי, שנייה. בן כמה אתה, ילד? ילד. חכה שנייה, אורן, לא תצטרך לי להחליף יוזר. אסי, כנס לפרוקלאפ, שלח לי הזמנה ותעשה אותי מנהל, אחי. בוא, יש לנו ידידות נגד קבוצה ישראלית, אחי. תותחת, יאללה, מחכים לך. מה אחי? כן, העזרה, אתה נשאר, אתה לא צריך לצאת אחי. ביי אחי. מה, אני לא דיברתי איתכם, פגרים. כן, אני רוצה שיעשה אותי מנהל אבל, זה הקטע. אני רוצה להביא את הקושי הזה, איך שלא קוראים לו, אני יודע. בלקי, שישבור להם את הרגליים. אני אני שואל אם פיני בא, הוא נראה אולי פיני גם בבוא. אה פיני, חס, איפה אתה? אחי? בדיוק נראה לי הביתה,
אתה רוצה לבוא, משחקים? יש לנו ידידות נגד פאמיקום, נגד נותן זגורי וכל אלה. יאללה, כנס, יש אחי, יש, כנס. ביי. יופי, יש לנו את פיני אחי, זה נשק, חבל על הזמן. אז כן, אורן ושם, אורן שמאי ופיני, יאללה. מי מי? מור, וואלה, נכון, קשר אליו תוך, אוי, אולי נהיה הרכב יפה היום. אז קוסום של הבלגי. לא, לא אח שלי, פיני גבוה אחי, הוא בדיוק לקרנות. שנייה, אני אזמין את אסי לפארטי. אוקיי. לא, לא, אנחנו צריכים משהו אחר. תביא לי שנייה קפטן אחי, יש לנו שתי חלוצים וזה סתם מסתבך פה. אין לי עדיין מנהל, אני מחכה שאסי יסתיים. תביא שנייה אחי. לא, לא אחי, צריכים שני חלוצים קלאסיים. כנס, לא, לא, אל תזמין אותי, כנס לסקואד ו... פשוט תעשה אותי מנהל אחי. לא, מה אני עושה? מה זה זה? איפה זה? לא, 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 אל תדאג, לא, זה לא זה, אני מחפש משהו אחר. למה לא? איך זה נקרא פה? איך זה נקרא פה? או, זה יהיה טוב. כן, זה. אדם, אתה בצד ימין, אסי אחורי שובר רגליים. כן. זר לא עונה לי, לא מעניין אותי, אני לא אין, אני לא מחכה לאף אחד, רק לאסי. אה, ופיני, שנייה, אני אזמין את פיני לפארטי, נראה מחובר. מור לא עונה לי, אחי, מור לא, לא עונה. התקשר אותי, לא עונה, אז כנראה לא יכול. פיני, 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 פיני מחובר, איזה יופי, יופי. מעולה. אסי, אתה שים את עצמך כ-CDM, אחי? אורן, כנס. אסי, אתה CDM אחי, מתחתה אחי, אדם הולך לשם. אה, שנייה, אני, אם הוא שם אותי מנהל, אני אסיים אתכם, שנייה רגע. נקה. שנה, שנה את עצמך לבוקס טו בוקס או בולומינר אחי, שתוכל לשבור לנו את הרגליים. כן, אבל הוא לא עונה, אחי. אסי, עדיין לא שמת אותי מנהל, אסי. לא, אין, עדיין אין. טוב, לא, זה לא משנה, ממש, אבל סבבה. כן, זה הכל. זה סיים. זה בסדר, אני לא, אני אעלה אלף גם פה, אחי, זה בסדר. אוקיי. שנייה, פיני. לא, פיני, אסי בוא לצד שלי, צד שמאל. רגע, לא, לא להתחיל, שנייה, צריך לחכות לפיני וזה הכל.
כן, אני אתקשר אליו עוד פעם. איך שאתה רוצה אחי. רגע. שנייה. נכון. יאללה, כנס. מסיימים ועולים, הם שש. אוקיי, אולי נצליח נגד פאמיקום, אורנלי המלך וזגורי הזבל, סתם אוהב את זגורי אחי, ואין לי מושג, לא זוכר מי אצלם אחי. קבוצה ממש טובה. בכל אופן, בואו ננסה להשיג את מור, אני אציג לו. מור פה אחי זה תענוג. גם אם הוא יבוא נניח ישר אחורי, אתה יודע מה הוא יעשה להם אחי, הוא באמת שובר רגליים. למה הוא לא עונה? מור! אה? שתיים אחד אחי, תקשיב, יכלנו לנצח אותנו, תקשיב, אתה בבית? שתיים אחד למי? להם. יופי יופי, כנס אחי, עושים ידידות נגד פאמיקום, מתן זגורי וכל אלה, כולם מחכים לך אחי. ידידות, ידידות אחי, כנס ל-FC ישראל ארמי הראשון. נגד פאמיקום, אורן אלי, זגורי. כן, אני שומע שאתה משתין, כולם שומעים שאתה משתין, טל רמקול ואנחנו בפארטי וגם בשידור חי, בלי קשר, אבל פרט שולי, פרט שולי מאוד. שמה היא כבשת גול. וואלה, אתה פרייר אליעד. למה? היה לך שם, הרצת על הצד, שמה יפתח לך את האנטל המשולב שמגיע מול שואר. פתאום התחלת להיכנס לאמצע, ניסית לשלוח שחקן אחר, לא יודע, עשית שם איזה משהו. לא יודע, לא נתתי לב. טוב, אתה מוכן לנער את הבולבול שלך, את הקטן הזה, ולהיכנס? הייתי זה והשתגעתי עליך. תיכנס לפני שאני בורט לך, כנס כבר! כנס! כנס! מה נעשה? יאללה, אני רוצה אותך קשר אחורי מור, אני רוצה שתשבור להם רגליים. אסי, אני צריך שתשבור להם רגליים, כאילו שובר רגליים, אנחנו שמעו אותה, אבל לא אכפת לך כדור, בלי כדור, עם זה, בלי זה, רואה שחקן רץ גליץ'. כן, שיחקת אותה אחי. מה נעשה אחי, תקשיב, זה היה אחר תברת של גול, של גולים שקיבלת. דקה, נזמין את מור עכשיו לפארטי, תאשרו אותו, מי שבא מהזפו. אני אזמין אותו ל...
אה? לא הבנתי, עוד פעם. נו, כן. די, לא נכון. יואו, איזה כיף. מור, אתה שומע? מור פה? הוא שם את עצמו עכשיו נראה לי 7 מטר ושמן רק שהוא לא יוכלו לעבור. תקשיבו, אני מדבר לך בשיא הרצינות, אוקיי? זה יותר גרוע עכשיו מ-FCC. איך אני איתכם? זה המשחק הזה עכשיו? חייבים לצח אותו יותר. שטוק מור, אנחנו נגד אלכס ופיני, הסכנים. אתה קולט? כמה חיכית לזה? לא יודע. תקשיב, כולכם נותנים את הכי טוב שלהם. אנחנו חייבים לזיין אותם. עם כמה שאני אוהב את אורן, חייבים לזיין. מובן? שאלות? כן. מור, כנס CDM אחי. CDM הכי חזק שאתה יכול להיכנס עם הסטטים אחי. לא, שלחתי לך זמנה לישראל ארמי. אוהב, נו, תבין מה הוא עושה. מור, יאללה, כנס, נו! כי אחלה עכבר, עכבר במדינות אחרות זה אוכל. לא יודע. הם סיימו, אחי, הם סיימו, יאללה, הם סיימו, נו, כנס. סבבה. יואו, מור! מור, כל שונאיך שם. כל שונאיך שם. אלכס. אני יודע, הוא אמר לי, הוא שלח לי הודעה. כן. אסי, תקשיב, אני רוצה שתשבור באמת רגליים. בשיא הרצינות, אני לא צוחק, אני רציני. אתה רואה שחקן, אתה שובר לו את הרגל. לא הבנתי? לא, אחי, לא, אנחנו הרכב מלא, לא צריכים אותם. מטומטם קוראים לו בלגי. כן, אמרתי לכולם שיש אישור לצאת עליו מיוט, אין לי בעיה עם זה. אני אדבר איתו. טוב, אני מוריד את הלייב, אני לא רוצה שימסלו לי פה איזה...